אלן, תוכלו לעזור לי בבקשה? זה ייקח 5 שניות. איך תגיבו למילים הבאות? קחו 5 שניות, תרשמו בצד. אני בטוח שהכל נראה מה זה שלילי, וגם המחקר שלנו מראה את זה. יחד עם זאת, מדהים הוא שהמילים הנעל הם מהרפסודיה בוהמית, אחד הלהיטים האהובים ביותר בעולם, עם מעל 1 מיליארד צפיות ו-7 מיליון לייקים. ולמה כל זה מעניין? כי מספרים, מילים ונתונים יבשים לא מספקים כדי להשפיע ולהניע. חייבים משמעות, הקשר וחיפור רגשי. חייבים לחבר בין כל אלו. אז איך עושים את זה? אלפי שנים אנשים מעבירים מידע, תוכן, באמצעות סיפורים. סיפורים מעוררי עניין ומושכים תשומת לב. הרבה יותר קל לזכור ולהבין. סיפור מעורר הזדהות, אמפתיה ומניע אותנו למעשים. היום אנחנו טובים בים של נתונים, ובכדי להחליט ולהתאמרן חייבים לדעת לכוון ולהתרכז במה שחשוב. שעה שאני מחפש את הים. לא למדו לשים שלט קטן ים. שלום, שמי דני קריבושי. אני סמנכ"ל חוויית לקוח, טרנספורמציה ואנליטיקה. אני עובד בסינגפור מטעם חברת יוניליבר. אני מפתח ומנהל ערוצים עסקיים חדשים ויעילות תפעולית, מאמין ביצירת חוויית לקוח בכל מקום ובכל זמן. אני אעביר את סדנת סטורי טלינג, ובמהלכה אשתף בשיטות פרקטיות לניתוח הנתונים והעברת מסר באמצעות הסיפור. בסוף הקורס תוכלו להגדיר את הבעיה, למה זה חשוב ומה צריכים לעשות הלאה. אנחנו גם נתרגל הרבה. ניקח נתונים מאקסל, נבנה דשבורד לניתוח הנתונים באמצעות טאבלו, ואז נספר סיפור שיניע את מקבלי החלטות לפעולה. כלומר, למה צריכים לעשות את זה? ומה עושים הלאה? ולמה הקורס הזה חשוב בשבילכם? כי זה מה שמעסיקים מחפשים, וזה מה שייתן לכם את הכלים הנכונים לנתח, להבין, להשפיע ולקבל החלטות טובות יותר. ניפגש בדצמבר בסדנת סטורי טלינג with numbers. תודה. לפחות שמים שלט חולות תובעניים. זה המינימום שבן אדם מחפש.